מאיר רובין, מנכ"ל פורום קהלת, שלום. שלום, קהלת. מה קרה במשרדים שלכם היום? פרצו אלינו כמה עבריינים, עברו דלת נעולה באמצעות שקר. בחור אחד עם זר פרחים, אמר שהוא הביא אותו לעובדת במשרד, מישהי שאכן עובדת במשרד. מישהו פתח לו קצת, דחף את הדלת, התפרץ פנימה, באו בריצה עוד כמה, והתחילו לצרוח על הצוות שלנו, כל מיני כללות ונאצות, לדחוף אנשים, להדביק מדבקות, להניף שלטים. אני חשבתי שאחרי האירוע הקודם כבר אתם מאורגנים שם עם איזה צוות מאבטח. אנחנו מאורגנים, האירוע הסתיים בזה שהמשטרה... בוא נראה וגם נשמע רגע קטע מהדברים, מה שקרה היום. רק תעשה לי סדר, עוד רגע נדבר על עצם האירוע הזה של כניסה ופריצה אליכם בכוח והכל, אבל הוויכוח הזה שם, או השיח, או הצעקות האלה, זה לא על הוועדה לבחירת שופטים. תעשה רגע סדר, כי אני מאבד ראש. הם צעקו על הכל. היו להם שלל טענות כלליות בעניינים כלכליים, בעניינים דתיים, בעניינים, האשימו אותנו בזה שאנחנו שונאים נשים, או שונאים אוכלוסיות כאלה ואחרות, או שאנחנו גזענים. כל מיני דברים באמת, לא יודע, מופרך לגמרי. עכשיו, באיזשהו שלב, מישהי מהצוות שלנו אומרת לאחת מהן, אני פמיניסטית, אני אישה מזרחית שהוציא את עצמה מאוד, מה את רוצה ממני? והיא, לא, את לא, אני אגיד לך מה, את עובדת בפורום קהלת, סימן שאת רעה, היית צריכה לחשוב על זה לפני שבאת לעבוד שם. זה מין איזושהי התנסות אגרסיבית מאוד, וכל זה אחרי שהם בעצם מתפרצים לשטח פרטי. אני עברתי אותם אחד-אחד, סיכמתי עם וידאו, ואני אומר להם אחד-אחד, מה שאתם עושים זאת עבירה פלילית, זה שטח פרטי, אני מבקש ממכם לצאת. והם מבחינתם, לא, מה פתאום, רק שוטר יכול להוציא אותנו. מתי הייתה הפעם הקודמת בכניסה למטה למשרדים? הפעם הקודמת הייתה בדלת מבחוץ, גם כן, מי שחסמו את הדלת שלנו מבחוץ, זה כליית שווא, זאת עבירה פלילית. בסדר, אבל זה עולם אחר, יש פער עצום. לא, אני שואל, ברור, כן. ברור, זה אחרת מאשר להיכנס אליכם למשרד. נכון. אני רק שואל, הגשתם אז תלונה למשטרה, נכון? קרה מזה משהו? לא שידוע לי, אבל המשטרה לא פועלת בטווחים כאלה, אלא אם כן זה... לא, שם אתה יודע, מישהו זמן לחקירה, מישהו, אתה יודע משהו... המשטרה בזמנו עקבה לחקירה, בפעם הראשונה כשחסמו לנו את הדלתות, המשטרה עקבה לחקירה כמה וכמה אנשים, וחקרה אותם, ואני מניח שאנחנו נתעדכן במה שקורה שם. אנחנו נעקוב, מבחינתנו אנחנו נפעל למצות את הדין עם כל מי שתקף, פגע, נכנס... מצדי שייקח שנים, אנחנו נפעל בכל דרך חוקית למצות את הדין, כדי להגן על הצוות, קודם כל להגן על הצוות שלנו. אז בוא תסביר לי בעניין הזה. להגן על חופש הביטוי, זה שזה... לסתום לנו את הפה. אז על זה אני רוצה לדבר איתך. זה שזה לא יפה ולא נעים וגם פלילי, שמנו את זה רגע בצד. זה גם מבהיל מעבר לזה? ראיתי אותך, מלי, בכיכר השבת מדבר על זה שיש איומים ברצח עליך או עליכם. נכון, יש עלינו איומים, עליי, על פרופסור קופל, איומים ברצח כל הזמן. מה זה איומים ברצח? ממש, צריך להרוג אתכם, צריך להעמיד אתכם מול כיתת יורים. מה זה ברשת או שולחים לכם או מתקשרים או מה? שולחים לנו, מתקשרים, התראות, התקשרו אליי מהמודיעין של המשטרה על זה שמתכננים להגיע אליי הביתה. גם לפרופסור קופל התקשרו אליו עם התראה דומה. מאיימים עלינו ממש. אבל זה מפחיד? ומילולי. כי החבורה הזאת, שוב, זה אסור לעשות, זה בניגוד לחוק, זה לא נעים, אבל הסיפור הזה שראינו היום לא ייגמר ברצח שם, נכון? זה קשה לדעת. לא, אני מדבר על האירוע הזה, לא, לכן אני שואל אם האירועים האחרים, אם האירועים האחרים הם מפחידים. בדיעבד קל לנתח אירוע מתחת הנאונים ולהבין מה יקרה ומה לא יקרה, אבל בזמן אמת, לדוגמה, כשהייתה הפגנה של אחים לנשק מול הפורום, מי שהפגינו בחוץ, חופש ביטוי, כל הכבוד להם, דגלי ישראל תנפנפו. מי שעלו לקומה שלנו ידעו שהם עושים עבירה פלילית, לכן הם באו עם מסכות וכפפות. מי שתקפו אותי בהפגנה עצמה, ירדתי לחבק מפגינים, תקפו אותי שם פיזית, זה אנשים שהם עבריינים לכל דבר, וצריך לטפל בהם בכלים שמטפלים בהם בעבריינים. עכשיו, מי שהפחיד את הצוות שלנו, יש מישהי שהייתה במשרדים גם בזמן שחסמו את הדלתות בפעם הקודמת, וגם בפעם הזאת, ופשוט תוקפים אותה באלימות. יש לנו וידאו שרואים איך מישהי מסתערת עליה בצרחות ובדחיפות, ותוקפת אותה באלימות מילולית ופיזית. זה משהו שהוא לא עובר מבחינתנו, ואנחנו נעשה הכל למצות את הדין עם מי שחושב שהוא יכול לסתום פיות באמצעות עבירות פליליות. יש לך בעיה עם עצם הסימון של פורום קהלת, שמצד אחד אתם לא מפלגה, אתם לא מקדמים חקיקה, אבל אתם כן פורום רעיוני שיש עליו, שתומכים בו, יש שמתנגדים לו, עם הסימון של פורום קהלת כמטרה למחאה, עם זה יש לך בעיה? לא, מחאה, תראו, חופש ביטוי זה דבר קדוש.
אם מישהו חושב שפורום קהלת עושה משהו רע, שימחה, שיצעק, שידבר, שיומר, אבל המחוקק קבע גבולות לחופש הביטוי. הגבולות הם לדוגמה, הסתה לרצח. הגבולות הם לדוגמה, איפה שעובר החוק הפלילי. אסור לפרוץ דלת נעולה ולהיכנס למשרד פרטי ולאיים על הצוות. אנחנו לא נעבור הדבר כזה בשתיקה ונדאג למצות את הדין. ואני גם מצפה מכל מיני גורמים כאלה ואחרים, ויש ארגוני חברה אזרחית, ויש אפילו חבר כנסת אופר כסיף, שגדיל לעשות, והוא מברך את המוחים על המחאה העדינה והאנושית שלהם כלפי פורום קהלת. זאת חרפה בעיניי. אני שואל אותך על הסימון של קהלת, כי אני שומע הרבה טענות שאולי כדאי שתתייחס אל איזה ניסיון של הקבלה. תראו מה עושים היום, מה עושה השמאל לפורום קהלת. תראו מה, אם תרצו, מימין עשו בעבר לקרן החדשה לישראל, שגם היא ארגון חברה אזרחית, לא מפלגה, היא לא מקדמת שום דבר בתוך הפרלמנט. אשרינו אם ניפול לדברי תורה. זאת אומרת, אם הביקורת עלינו תהיה עניינית על דברים שבאמת אמרנו או עשינו, אז בזה מבחינתי בשמחה רבה נארח את המבקרים אצלנו, נקיים שיח ענייני, ננסה למצות את הדיון הערכי, מה שצריך. כשממציאים עלינו שקרים גסים ומפיצים אותם בסיטונאות, יש אורי קול לדומה, הוא מפעיל קבוצות וואטסאפ. מי? בחור בשם אורי קול. כן. מפעיל קבוצות וואטסאפ שמקדמות הסתה על פורום קהלת. הסתה בוטה. עכשיו, והוא גם על הכניסה היום למשרדים שלנו, מבחינתו זה בסדר, זה סבבה. עכשיו, זה לא קביל, זה לא ניסיון לקיים שיח, לא מקצועי, לא ערכי ולא שום דבר. זה ניסיון להכפיש, זה ניסיון להסיט, וזה ניסיון לגרום נזק ולסתום פיות באמצעות אלימות. מי שמנסה לסתום פיות באלימות, אם הוא עובד כרגע במדינת ישראל, זה עדיין לא חוקי. אני חוזר שוב כדי להשלים את מה שהתחלתי לשאול אותך קודם, אתה מפחד? זה, קודם כל אני מפחד על הצוות שלנו, חד משמעית. אנשים אצלנו, יש כאלו הורים לילדים, יש כאלו שהם מפחדים בעצמם. שמפחדים? שבני משפחה שלהם מפחדים. כן, הרי איפה, מספיק אחד, נכון? היו מאות מפגינים מול הפורום, מספיק אחד משוגע. שייתן אגרוף, דחיפה, משהו. עכשיו, באירוע שהיה עכשיו, מתפרצים אליך למשרד ומשתוללים. בקלות יכולים להפיל מישהו על זווית של שולחן או משהו כזה. בן אדם שכבר עושה עבירה פלילית ועושה אותה למצלמה ולא אכפת לו, איפה עובר הקו האדום שלו? זה לא פשוט לדעת. מאיר רובין, מנכ״ל פורום קהלת, תודה. תודה רבה, קלמן.